שמעתי שום בית ספר יהודי הוזמן לשימוע. לא שמעתי בית ספר אחד הוזמן לשימוע מהיישוב היהודי. מה, יש לכם מדיניות אחרת לחברה הערבית? אתם צועדים כנגד המדינה, אתם מסיתים את כל את אל תפריעי. אל תשתוק. אל תפריעי. חוצפנית, אל תפריעי. אל תדבר איתנו. אל תפריעי. אני אדבר לך ככה. אני בתור שלי מדבר. תשתקי ואל תפריעי לי. אל תפריעי לי, תשתקי. זה מהסיעה שלך, תשתיק אותה. אני מופתעת תשתיק אותה, היא מדברת לא בזמן שלה. לא היא ולא אף אחד אחר ישתיק אותנו. אנחנו נגיד את מה שאנחנו רוצים. על אפו ועל חמתו של כל אחד. זה בית המחוקקים, נבחרנו לזה. חובתנו וזכותנו. זה לא סיעת ישראל ביתנו כאן. הסתיים ב-66. מה את עושה? שוגעת. המג'נון هذا. شو هي بعضات الحلول على المجانين عن الشكل. אדוני היושב-ראש, זה אומר הכל. חבל שהיא בסיעתך.